ליגת העל סוגרת את הסיבוב הראשון, והערב מורידים את המסך בקריית שמונה עם דו קרב צפוני מול הקבוצה החלשה והמבולגנת בליגה, הפועל עכו. בעקבות כל הפרשיות האחרונות והאירועים, פעמיים בונה אחת, הורדת נקודות, כן, אחד זכר לכשלים של העונה שעברה ואחד של המבוכה של העונה הזו, והנה עונה קאצ'י מהאוויר, שולח את הכדור הזה גבוה מעל שערו של איתמר ניצן, אבל הנה איום ראשון. רגע, בוא נראה את הסלבנק, ארבעה מול ארבעה. הנה הכדור הולך לסגיב יחזקאל, שמנסה לבעוט את הכדור, זה יוצא לו למרכז השער. אבל הוא הולך על ביתה, שהולך את החוצה. אבל הם לא מצליחים לייצר איום יוצא דופן על השער הקועי עד עכשיו. אולי עכשיו, עם ההשתחררות הזו של טיירה שמייצר את צד שטח. הנה גוזלן מבקש, גוזלן בועט, גוזלן כובש. מהלך כדורגל נהדר של קריית שמונה ומלך השערים שלה. שובל גוזלן עם החמישי העונה משחרר הרבה מאוד לחץ. לכן אני חושב שאם... בוא נראה רגע את הסלבנק ששולח את ריאן, שמוציא רוחב מצוין! והביתה החלשה של סגיב יחזקאל, זה חייב היה להיות ה-2-0 של קריית שמונה. הנה, 2-0, קריית שמונה, וזהו, עדן שמיר, שעושה כאן צדק במשחק החד צדדי הזה. עכשיו ריאן יכול לעשות את השלישי, שטראוס מונע את השער הזה. עם הכדור מוקפא, ועכשיו גם חטיפת כדור ונפילה, פנדל! ההכשלה של איבה? לא, של אונקאצ'י. נייג'ל הסלבנק כבש פעמיים העונה, וזה השלישי. דקה 41, קריית שמונה 3. הפועל עכו 0. בוא נראה את הסלבנק מנסה, הוא מצליח למצוא את סגיב יחזקאל שמוציא את הרוחב, גוזלן! נמנע כאן על ידי ביטון השער הרביעי במהלך נהדר. יחזקאל חוטף עכשיו את הכדור ומשאיר את זה בעקב לגוזלן, וכמעט, כמעט 4-0, רק רם שטראוס מונע כאן את הרביעי. הנה השובל הולך על ביתה, לא רחוק, לא רחוק בין הז'ובל. גוזלן עכשיו ליחזקאל. שני שחקנים ממתינים לכדור הרוחב, יחזקאל הולך לבד, והנה 4-0, קריית שמונה. של מי השער? של סגיב יחזקאל. של שטראוס, אתה אומר. 4-0 קריית שמונה. אין חדש תחת השמש, הדומיננטיות של המארחים בלתי ניתנת לערעור. וסגיב יחזקאל עם השער הרביעי, קל, כל כך קל הערב לקריית שמונה. זה מה שקורה במשחק. הנה שון וייסמן מאוד רוצה להבקיע, וזה מה שהוא עושה לו! זה היה קרוב מאוד, אפילו כמעט בלבל אותי, אבל הכדור הולך החוצה. שיש עם ההגבהה, מוליץ'. הופה. זה היה המצב, היום הממשי, כן, הראשון, הטוב ביותר של עכו הערב. והנה, זה נגמר. קריית שמונה 4, הפועל עכו 0, אחד המשחקים הכי חד צדדיים שראינו העונה, מסתיים בנוקאוט מובהק של חיים סילבס מול חברו הטוב אלדד שביט.